נפגשתי מחברי המואבים בקבוצה, המואבים הטריים, להוכיח שיש רק אין. את המילה יש, תעיף, בסדר? יש את בשביל השפה, אבל הכוונה היא, אם הגענו למסקנה שיש צורות ויש מהות, תראה, הרוחניים הגיעו למסקנה שיש מהות, והמהות היא אין. ככה קוראים לזה, האין, הריק, בסדר. אבל, ויש כאלה שגם הגיעו למסקנות, כל מיני מסקנות. עכשיו, השאלה היא, איך אפשר להוכיח? עכשיו, כולם הגיעו למסקנה, בעצם, שגם אין. זאת אומרת, יש צורות, וגם מהות. אני רוצה שתוכיח לי, בשכל, שלא יכול להיות משהו שהוא לא מהות. הבנת מה שאלתי? אני רוצה שתוכיח לי בשכל שלא יכול להיות שום דבר חוץ מהמהות. אין עוד מלבדו שנקרא. לעשות את זה דרך ההפך של זה. רגע, מה ביקשתי להוכיח? וכמובן שההוכחה כתובה בספר להיות אלוהים. עמוד 61. והוא אומר עמוד 61, אני מניח שזה עמוד 1. חלק א' או ב'? חלק ג'. אתה רוצה להוכיח שאין... חלק א'. אין צורות שהן לא מהות? לא, עוד פעם, יש צורות. צורה, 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 צורה. בסוף הגענו לזה שיש מהות אחת, והמהות היא בלי שום צורה, קוראים לזה אין. אוקיי, זה יודעים, זה אפשר להוכיח. עכשיו, גם זה קשה להוכיח, אבל נגיד שוכחנו. למרות שהגיון אמר שזה גם תלוי דבר בדבר. כי אם היית יכול להוכיח, אם היית באמת יכול להוכיח שיש צורה אחת, אז היא גם הייתה מעלים, האחד, אם אתה מקצין אותו, הוא גם מעלים את האפשרות של הריבוי. אם יש לך צורות ואתה מצליח ב-100% להוכיח שיש רק אחד, אז ההקצנה של הרק אחד הופכת להיות ואין צורות. יש צורות, תוכיח שיש רק אחד, ואחר כך תוכיח שיש רק אחד. כאילו, הדרך להוכיח, אין שום בן אדם שיכול להוכיח שיש רק אחד, עד הסוף, כי אם הוא מוכיח את הרק אחד, הוא בסוף היה מגיע לרק. בכל מקרה זה עובד ככה. יש צורות ויש מהות. עכשיו, כל האנשים הרוחניים, נגיד חושבים, זה גם לא משנה. זה גם שווה. גם אין הבדל בין טוב לרע. אבל האם בן אדם יכול להוכיח שרק אין הבדל בין טוב לרע? שרק שווה. אז אתה חושב שאתה יכול להוכיח? יש סרט שנקרא The Blip. בסרט The Blip מספרים שם על... What The Blip דומינו, כן, שבאו עניות של הפיראטים לארצות הברית, לאמריקה, אז הם לא הצליחו לזהות העניות, כי הם לא עוקד לא אף פעם. שזה שקר. מה שאמרו בסרט זה שקר. אבל הם שאלו. לא, הם אמרו את זה. אז מה הם אמרו את זה? אז אני מחשב שהם אמרו את זה. זה עובדה שהם אמרו את זה בסרט, זה לא שקר. לא, בסרט אמרו, אבל מה שאמרו בסרט זה שקר. זה לא באמת היה ככה במציאות. איך אתה יודע את זה? אני יודע. הייתי עם האינדיאנים. איך אני יודע את זה? כי ברמה הלוגית זה לא יכול להיות. למה? יכול להיות שהם ראו את האוניות, אבל לא ידעו להגדיר מה זה. אבל לא יכול להיות שלא ראו כלום. אז מה אם אני לא מכיר את האוניות? אז מה? אבל אני רואה משהו. אז אתה לא יודע שזה אוניות. אבל אתה רואה משהו, אבל הם אמרו, אבל הם בסרט אמרו שהם לא ראו כלום, פתאום ראו. מה זה לא ראו כלום? יש מפלצת. אבל למה שהמשהו הזה יהיה נפרד מכל הנוף שעושים? כי הם יודעים שבים לא אמור להיות נוף כזה. אז למה? למה אמורים? נניח אני תינוק, עכשיו נולד... אתה לא מבין שאם הם לא היו רואים את האובייקט מלכתחילה מתקרב, גם אם הוא היה אומר להם יש ספינה, זה לא היה משמעות. אני לא רואה כלום, מה אתה מדבר? איזה ספינה? אין פה כלום. הספינה זה הסבר למשהו שאתה רואה ולא יודע להסביר אותו, אבל ברור שהם ראו משהו. יש 5 חושים, החושים יותר חזקים ממה שאני מאמין. אם אני רואה משהו מתקרב, גם אם אני לא יודע מה זה, אני רואה אותו מתקרב. זה אמר קשקושים לשם, ברור שהם גם ידעו שיש ספינות. מה זה, לא היה להם ספינות? היה להם ספינות. הם רק לא ידעו שאפשר להגיע מרחוק, אבל ברור שהיה ספינות, היה הכל. לא, אבל אתה... טוב, טוב, מה אתה חושב? אתה מתחמק, אתה מתחמק. נו? בוא נגיד שהם לא ידעו מה זה ספינות. נניח שהם לא ידעו מה זה ספינות. הם בטוחים מה זה עצם? 5 חושים, יש 5 חושים. החוש רואה אובייקט שמתקרב אליו, יש שלב מסוים שהחוש רואה בכל מקרה. דוממים, יודעים מה זה דומם? ראו, דומם, זה הזרם.
או משהו, לא ידוע, אבא, קוראים לזה אבא, תגיד אבא, מה, בגלל שאתה לא יודע מה זה, אז אתה לא רואה את זה? אתה אומר, אני רואה, ואני לא יודע מה זה. הנה עובדתית, אלה שאומרים שבוע הבא, הם יודעים מה זה? לא, אז איך הם ראו את זה? הם ראו משהו, והם לא יודעים מה הוא, זה הכל. אוקיי, מה באת לומר בזה? אבל מה באת לומר בזה? מה באת לומר בזה? כשאתה רואה משהו ואתה לא יודע מה זה, אז הוא לא נפרד ממה שאתה רואה. כשאתה רואה משהו? אתה לא יודע להגדיר אותו. מה שאלתי בכלל? איך להוכיח שרק אין. תבין מה משמעות השאלה, להסביר את משמעות השאלה. זה כאילו לבקש ממך להוכיח שאתה לא קיים. עכשיו, זה לא לבקש ממך להוכיח שאתה גם לא קיים, זה לבקש ממך להוכיח שאתה רק לא קיים. לא גם קיים, רק. שהתשובה, שאתה מנסה להוכיח שזה, בשביל להוכיח שאני רק לא קיים, אני צריך להביא עובדות בשביל זה. בשביל להביא... מי אמר שאתה צריך להביא עובדות? מי אמר? הוכחה זה דבר שנשאר לנו עובדות. רגע, בוא נניח, בשביל להביא זה, אתה צריך להביא עובדות. בשביל להביא עובדות, עובדות שזה רק אין, אני צריך להן, ולהוציא מן עובדות, אבל בעין אין עובדות, אז איך אני אפגל עובדות? לא, אז אתה מנסה לומר, שאתה מנסה, אתה אומר כזה דבר. כדי להביא, אתה אומר, כדי להוכיח, מה כרגע, תן לי להסביר מה שאמרת, אתה אמרת, שכדי להוכיח שרק אין, בשביל זה אתה צריך ללכת לאין, להביא ממנו עובדות, ועל בסיסם להוכיח שרק אין. למרות שאולי אתה יכול להביא עובדות מהיש להוכיח שרק אין. לא, אז אתה לא תאמין, אתה אמר לי עובדות של יש, לא של אין. אתה לא הבנת, אבל בוא נניח שאתה צודק, בוא נניח שכדי להוכיח שרק אין, בשביל זה אתה צריך ללכת לאין ולהביא מן ההוכחה שרק אין. ולכן אתה אומר, מאחר שבאין אין עובדות, לכן אי אפשר להוכיח שרק אין. אז אתה בעצם ניסית לומר, אתה בעצם ניסית להביא הוכחה לכך שאי אפשר להוכיח שרק אין. אבל אני שאלתי, תוכיח שרק אין. אתה אמרת הוכחה, או הסבר, או היגיון, למה אי אפשר להוכיח שרק אין. אני אומר שאפשר, ואני מבקש שתוכיח שרק אין. זאת אם אתה לא... מה? זאת ההוכחה. זאת לא הוכחה. זה שאתה לא מצליח... אי אפשר להוכיח. שאתה לא מצליח להוכיח, כן. זה אומר שאני לא... ששרק אין. זה אומר ש... מכיוון ש... זה אומר ש... אם אני לא מצליח להוכיח שיש פה פיל... זה אומר, ואני גם לא יכול להוכיח שיש פה פיל, זה אומר שאין פיל. לא, זה אומר שאני לא יכול להוכיח שיש פה פיל, אבל זה לא אומר שאין פיל, זה לא אומר שאין אומר כלום. אני ביקשתי, תביא לי הוכחה שלא יכול להיות בשולחן. אתה אומר לי, אני לא יכול להוכיח את זה. לא, אתה משנה. אתה רואה פה שולחן, אתה רואה פה שולחן. אתה רואה פה אין, אתה רואה פה אין. לא. שולחן זה עובדה. כן. אין זה מה... אתה בוא תנסה להבין מה אני מנסה להוכיח, אתה רואה פה שולחן. כן, נכון. אוקיי, אני... אתה יכול להוכיח... רגע, רגע. אתה רואה פה שולחן? כן. יפה. אתה יכול להוכיח שאין פה שולחן? כן. אני יכול לעשות להוכיח שאין... למה? זה לא בא להוכיח. כן, אני... תבדוק מה זה שולחן ותגיע לכלום. לא, אני אוכיח את זה דרך אחרת שאני... לא. אני רואה את זה ב... רגע, חכה, חכה. מה שאני רוצה, זה שלא רק שתוכיח לי שאין פה שולחן, שתוכיח לי שלא יכול להיות פה שולחן. אתה מבין את ההבדל? שרק אין פה שולחן. לא שאין, לא תוכל לי שאין, תוכל לי שרק אין. אוקיי. השולחן הזה נקלט אצלי בחושים? כן. מה אתה מנסה להוכיח שאין? קודם כל שאין, אחר כך נראה שרק אין. אבל יש לו נקלט אצלי בחושים, המוח שלי צריך לתרגם את זה למחשבה, שאני אבין את זה? כי לפני שידעתי את המילה שולחן, לא ידעתי שזה שולחן. לפני שידעתי את המילה שולחן, קודם כל אני חייב לדעת את המילה שולחן. לא, אתה צריך לראות עצם שולחן בתיאור של אובייקט. של משהו שאני רואה. למה אתה חותר בסוף? שזה מחשבה? נכון. אז מה אם זה מחשבה? מחשבה זה יש. מחשבה זה יש? כן. אוקיי. זה קיים, לא? ישנו, אתה חושב על זה? אז ישנו. אני, לא, אני עשיתי ללכת בו... מחשבה זה יש, לא, אתה לא הבנת. אתה עכשיו הפכת להיות רוחני אצל הרוחניים. אצלהם מה שלא... רגע, תן לי להסביר, אני מנסה להסביר מסר. אצל הרוחניים, מה שלא ממששים בחושים זה נקרא אין. לכן הם אומרים לך, מה, אתה לא קולט את האשליה? מה, אתה לא יודע שאתה אשליה? תבדוק מי אתה, תראה שאי אפשר לראות אותך, אי אפשר לשמוע אותך, אז אתה אשליה. לא, אני לא אשליה, אני ישות שלא נחוות דרך החושים, אבל אין להם ישנו. לא נחוות דרך החושים? לא. לא נחוות דרך החמישה חושים של הגוף. נחוות דרך מה? יותר חזק מהחושים, כי זה שאתה קיים. מה? החוש, מה נקרא לזה? תחושה מעבר לחושים. לא משנה איך תקרא לזה. תחושה מעבר לחושים? איפה התחושה הזאת נמצאת? מעבר לחושים. איפה? אתה רואה שאתה. אז אמרת, איך לעבוד לך בחושים?
אני לא יכול לראות לך בחושים, אבל אתה יודע שאתה קיים, גם אתה קיים. אם אני עוצר לך את העיניים, סוגר לך את האוזניים, מוריד ידיים, מוריד לך את כל החמישה חושים, אתה עדיין תדע שאתה קיים. עובדתית, תבדוק, עובדתית. אם אני לוקח לך את חוש אתה, חוש אתה והחוש השמיע הזה, מה, אתה לא יודע שאתה קיים? אתה יודע שאתה קיים, למה? אתה יודע שאתה קיים באמצעות חוש המישוש, באמצעות חוש הראייה, חוץ השמיע לא. אבל אתה יודע שאתה קיים, נכון? אני לא צריך להוכיח לך שאתה קיים, אתה יודע שאתה קיים. נכון, באמצעות השכל, לא? אה? באמצעות השכל, אתה יודע. לא שכל, בתחושה, זה תחושה פתאום. ידע זה שכל, לא ידע. זה אותו דבר, אתה צודק. אתה לא צריך להמיד לי את החושים. רגע, מה שאני בא להגיד אצל הרוחניים, אצלהם, מה שלא נחרב בחושים זה אין. אז הם אומרים לך, אתה יודע, האין הזה, זה בכלל אין סוף פוטנציאל. שהם מערבבים דברים, פוטנציאל, סיפורים, בעניינים. אבל אני אומר כזה דבר, כל דבר שהוא גם מחשבה זה יש, וגם פוטנציאל זה יש, והכל זה יש. ההערה שהם מדברים עליה, זה לגלות שאתה כלום. מה זה, איזה כלום מדברים? לגלות שאתה לא ישות שנחווה דרך החושים. זה הכל. אבל אתה עדיין ישות, ואתה עדיין רוצה, אבל שאתה רוצה להיות שמח, אתה מרגיש את זה יותר ממה שאתה בטוח שיש מולך קיר. ברמה עובדתית, ברמה עובדתית, זה שאתה בדיכאון, זה יותר ממשי לך, מזה שאתה רואה, שומע, מרגיש הכל. כי הרצון הוא משהו שהוא לפני החושים של הגוף. אבל אצלהם זה נקרא כלום. גיליתי שאני כלום, עכשיו מרביצים לך? אבל זה לא לך, זה לגוף. אתה כלום. אני לא כלום. הרצון שלי הוא יותר חזק מהגוף. לא אכפת לי שמרביצים לגוף. הגוף הוא כלום. אני משהו. או פעם אצל הרוחנים, נגיד שמרביצים לך, זה הוא לך מה, אבל אתה לא יודע שאתה כלום. מה אכפת לך? זה מרביצים לגוף, לא לך. אתה כלום. זה, אבל מה האמת? האמת היא זה הפוך. מה שמרביצים לגוף לא אכפת לי. מי שמרביץ לי זה הרצון שלי שאומר לי למה מרביצים לגוף. הבעיה היא זה לא אם זה שמרביצים לגוף, הבעיה היא זה שאני לא רוצה שמרביצו לגוף. וזה ממשי של הממשי. זה הרבה יותר ממשי לך מזה שיש לך גוף. זה שאתה לא רוצה את מה שקורה, זה יותר ודאי לך מזה שאתה חושב שקורה משהו. מה אתה רוצה להגיד בזה? אני לא מבין. באתי להגיד בזה שמה שאתה קורא אין, זה לא אין, זה עדיין יש. אני אחדד לך את השאלה יותר, אתה רואה שולחן? כן. אתה יכול להוכיח לי שאין? אני רוצה לא רק שתוכיח, אתה ניסית להוכיח לי שאני רק חושב עליו, אז אם אני רק חושב עליו, אז הוא אין. אני רוצה שתוכיח לי שהוא כלום. מה זה אומר כלום? שאין פה אפילו פוטנציאל של שולחן. ולא רק שאין פה אפילו פוטנציאל של שולחן, אפילו ברמת המחשבה, שאפילו אי אפשר לחשוב על פוטנציאל של שולחן, ואחר כך אני רוצה שתוכיח לי שרק אי אפשר לחשוב על פוטנציאל. זאת אומרת שאין אפילו, לא שגם פה אין אפילו מחשבה של פוטנציאל של שולחן, אלא שפה אין מוחלט אפילו לא מחשבה פוטנציאל של שולחן, לא היה, לא הווה ולא יהיה, ולא יכול להיות פה אפילו לא, אני רוצה שתביאי להבנה שלא יכול להיות, אפילו פוטנציאל של שולחן לא יכול להיות. לא רק שאין פה שולחן, לא רק שאין זה, אני רוצה שתוכיח לי שלא יכול להיות אפילו לא פוטנציאל של הדבר. כי אם לא, זה אומר שיש משהו שאתה לא יכול להוכיח. סתם, כי יש משהו מאחורי ההוכחה הזאת. כי אם אתה תצליח להוכיח שרק אין, מה זה אומר רק אין? זה אומר שאפילו פוטנציאל אין. זה מאמת אותך עם השכל שלך. רגע, אז זה אומר שיש 100% אין. ואז אנחנו מלבישים 100% יש, ואז זה אומר רק יש, רק אין, ואז זה אחד. אופה, מה אחד מגיע? אחרי שתהיה בטוח שרק אין, שלא יכול להיות יש, אין שום אפשרות שיהיה יש, אני לא יכול לראות יש, לא יכול לתפוס יש, לא יכול להבין יש, לא יכול לחוות יש, אפילו לא פוטנציאל, אפילו לא מחשבה, אפילו לא כלום. שהתודעה שלך לא תהיה מסוגלת לתפוס את היש. אוקיי, אז אני אסתכל. אז אחר כך היש נהיה לי תחת, זה מה שמחבר את ההבנה הספציפית הזאת, פלוס ההבנה, יש בו זמנית עוד הבנה. אם אתה תבין שרק אין, אף ורק אין, זה לא הסוף. תשך להבין שייך ורק אין, ובוא זמנית להבין שיש. ואז הבנת. שרק יש. הנה, רק יש. ההסבר שזה רק אין, זה בעצם הסבר שרק יש, או רק יש חתול, או רק כל דבר. זה לא... אתה יכול לזוז טיפה? אתה תזוז טיפה. מה אתה אומר? שההסבר לרק יש,
ההסבר לרק אין. רק אין. מה זאת אומרת ההסבר לרק אין? הדרך להוכיח שרק אין? כן, הדרך להסביר או להוכיח, מה שאני אכניקה, שרק אין. זה אותו דבר כמו להגיד רק יש, זה מוביל לאותו מקום. אם נניח כשאתה אומר יש, במילה יש זה כבר אומר אין. זה לא שזה יש זה משהו בנפרד ואין זה משהו בנפרד. בוא לפי הצדיק של הפנים, כאילו מחפש את הכדורים. אוקיי, אוקיי. אסי זה שם קצת, יש שם חלילה. לא, אני אגיד לך משהו, אבל כל האנשים מצליחים להבין, תראה, זה שיש תופסים, עובדתית, זה שיש תופסים. זה שגם אין תופסים. לא, זה לא גם אין. ברגע שאתה אומר יש, זה צריך, כאילו, ברגע שאתה אומר יש, אתה אומר אין. זה לא שזה זה נפרד. נכון, אבל מה אתה בא לומר בזה? לא, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך. ברגע שאתה אומר יש, אתה אומר שגם אין. אתה לא אומר שזה אין, אתה אומר שגם אין. לא, זה בעצמו גם אין. כי בסופו של דבר... אני מסכים איתך. לא, זאת אומרת יש, זה בעצמו. בסופו של... לא נכון, אם הוא רק לא היית אומר שהוא יש. נכון, אבל בגלל זה... אבל בסוף, בגלל זה... כל דבר שאתה אומר מזכיר לך שזה רק זה, ולכן אין בעצם רק... מי אמר למה זה רק? למה זה רק? אולי זה גם? מי אמר לך שזה רק? מי אמר לך שזה... אתה אומר יש לזה מהות שהיא אין. לא, זה לא שיש לזה מהות שהיא אין, לא. רגע, נהיה תגיד לי, שנייה לפי השנה, אני מנסה להגיד משהו. ההתבוננות הספציפית הזאת, מה היא נותנת? שאתה הופך להיות אלוהים האמיתי. מה זה האמיתי? הכוונה היא שאתה לא נמצא בפוטנציאל של המציאות, אתה נמצא לפני הפוטנציאל של המציאות. אתה מתאבד? כי אתה יכול לחוות את המציאות מפוטנציאל. אתה אומר, אני נמצא בפוטנציאל, אבל אתה יכול לחוות את הפוטנציאל של הפוטנציאל. כאילו לפני הפוטנציאל אתה צריך להיות. אפשר להגיד משהו? כן. ממה שאני התבוננתי, ואני השתדלתי גם לא לגנוב מהספר שלך. אתה יכול לבינור, מותר מצווה. לא. מה אכפת לך, תיקח, יש לך פתרון, למה להתאמץ? לא, רוצה להבין, בשביל להבין, צריך גם, לא משנה. המהות היא אחת, אתה מבין, המהות בהגדרה שלי היא אחת. ויש פה איזה סוג של פרדוקס מסוים. שאם המהות היא אחת, אז זה אומר שהמהות שלה, בעצם מהותה, היא נמצאת בכל מקום ובכל זמן. ואז זה עצמו לא יכול... לא, לא נכון. למה לא? המהות היא המהות, ואם היא אהבה, אין סוף צורות. זה לא יכול להיות. למה לא? כי ההגדרה של המהות. כי ההגדרה של המהות. שהיא מהות? לא, שהיא לא רק... היא נמצאת בכל מקום ובכל זמן. לא יכול להיות שיש צורות. למה לא יכול להיות? כי מה מפריד אותו? כי אין, כי... מה מפריד ביניהם? שזה המהות וזה הצורה. אבל מה מפריד? לכל צורה יש משהו של גבולות, נכון? בכל צורה יש גבולות. נכון, זאת אמור, אני אסביר לך, מקום בזמן. המקום בזמן. המקום בזמן. אבל היא בתור, היא מעבד המקום, היא לא יכולה להיות שהצורה נפרדת מהמהות של אילן, זה לא הגיוני, זה לא יכול להיות. מה לא יכול להיות? כי אם המהות נמצאת בכל מקום, ובכל זמן. לא, לא נכון, המהות לא נמצאת בכל מקום, המהות נמצאת מחוץ למקום ולזמן. אל תעבור, אתה צריך לדייק בדיוק. המהות נמצאת מחוץ למקום ולזמן, הצורות נמצאות בתוך מקום וזמן, והמהות נמצאת מחוץ למקום ולזמן. לא נכון, זה לא מהות, זה לא יכול להיות. לא, כלום, קוראים לזה כלום, תראה, קודם כל אנחנו מדברים על כלום. מה מהווה? רגע, רגע, סליחה, קודם כל אנחנו מדברים על כלום, נכון? זה לא מהות, הכוונה כלום. הכלום נמצא מחוץ למקום ולזמן, מה שמחוץ למקום ולזמן נקרא כלום. לא יכול להיות אבל. מה לא יכול להיות? לא יכול להיות ש... שהכלום נמצא מחוץ למקום ולזמן. כלום פירושו מחוץ למקום וזמן. ומה מהווה את המקום? לא, אבל זה לא... הכלום! זה לא נכון. אז איך זה יכול להיות שזה מחוץ? מה? אז איך זה יכול להיות שזה מחוץ? מחוץ פירושו מהווה. הוא מחוץ למקום וזמן. זה לא בתוך המקום וזה... הפלסטיק מהווה את הכיסא. אבל הפלסטיק בתוך מקום וזמן, והוא מהווה את הכיסא שגם הוא בתוך מקום וזמן. אבל מה מהווה את המקום והזמן עצמם? מה שמחוץ להם. הוא לא יכול להיות שמה שבתוכה מהווה אותם. מה שמהווה את המקום והזמן, צריך את משהו. זה לא חוזר למה שאמרת. אם הפלסטיק מהווה את הכיסא... הבנתי, אתה מתכוון, הוא בתוך, לא, הוא בתוכם, אבל הוא בתוכם, אבל הוא לא הם. זאת אומרת, הוא בתוכם, אבל הוא לא תלוי במקום הזה. מה מפריד אותו? זה יכול להיות, אבל. מה זה יכול להיות? אתה אומר לצורות שיש לפרדות במהות שלהם, אבל זה נוגד את ההגדרה של המהות. ההגדרה של מהות פירושו מהווה.
לא, אז אתה מפריד בין המהות, שזה עוד צורה. נכון, מהווה את הצורה. אז אתה עושה אותה צורה. מהווה את הצורה. אז עשית אותה צורה. זה לא. אז עשית אותה צורה. לא רק לי. אתה עושה אותה צורה עכשיו. אני עושה, נכון, נו, אז, אז זה הוכחה שזה גם כלום, לא רק כלום. לא, זה לא המהות אבל. אז אתה מנסה להוכיח שאין מהות. לא, שיש רק מהות. איך הגעת לזה? אתה אמרת, עשית אותה צורה. זאת אומרת, למהות התייחסנו לה כאין צורה. כן. אוקיי, אתה צודק, נכון. ולכן במקסימום אתה יכול להגיד שגם מהות, אבל רק מהות, אפילו מהות אחת אין לנו. אני פשוט לא יודע, בסדר, אני אשאל, יש פה איזה משהו פה... אני פשוט לא מספיק מדויק אולי. זה לא, זה לא, זה מהות בגלל שאתה לא רוצה לתפוס את זה. מה? אתה רוצה לתפוס את זה, זה כבר לא מהות. אבל זה מה שהוא אומר עכשיו. אבל אני רוצה... שזה שהוא מתאמץ... אבל אני רוצה שהוא יגיע למצב... מה אתה אמרת? אם אתה מצליח לתפוס את זה, זה לא מהות. אני רוצה להביא אותך למצב שאתה לא תצליח לתפוס משהו שהוא לא מהות. בדיוק הפוך. אתה אמרת לו, אם אתה מצליח לתפוס את זה, זה לא מהות. ואני לא רוצה שהוא יגיע למצב... שהוא לא יוכל לתפוס משהו שהוא לא מהות. באנלוגיה, שלא תוכל לתפוס רצון חיצוני, שתוכל לתפוס רק את הפנימי. מה הבעיה? כי גם אפילו ברצונות, מה מהות הרצון ומה הלבוש של הרצון. זה אותו תרגיל. תארי את עצמך, גם שאין לך שכל, מה אתה רואה? אז אתה יודע, אני רואה משהו. אין לי שכל, אין לי בכלל שכל. ואין להם פתוחות, מה אני רואה? מה אתה רואה? כלום. כלום זה מקום בזמן. אני אפילו לא יכול להגיד לך, זה מה שאני יכול להגיד לך. אני לא יודע להגיד כלום. לא לי, אתה יכול להגיד לעצמך, כי אתה יודע שאתה מבין. אני אומר שנניח כך צמח ששוכב וזה כזה, שאתה אומר מה אתה רואה. תן לי להמשיך לדבר איתו. מה אתה אומר? מה שמבלבל זה שמדברים על אין, לעומת... יש פה שולחן? יש שולחן כרגע? כן. יש, אוקיי. ולא, אתה יכול להגיד בסוף מה שאתה רוצה. גם לא. לא, רק לא, בגלל... למה רק לא? לא, תראה, תראה, שנייה, רגע, שנייה. זה שאני יכול להגיד מה שאני רוצה, אני יודע. לא, אני אגיד את זה. גם אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. כן. וואי, תגיד מה שאתה רוצה. עכשיו, תסביר לי מה ההיגיון להוכיח שרק אין פה שולחן. שלא יכול להיות פה שולחן. שאתה אומר שאם מישהו אומר יש שולחן, אתה לא מסוגל לשמוע את מה שהוא אמר. מה היגיון בזה? לא, איך? אני רוצה להביא אותך למצב שאתה לא יכול לחוות את הנפרדות, שאתה לא יכול לחוות שתיים. כן, כי בסוף מה שמבלבל זה שלמשל בן אדם אומר... מה אתה מנסה רק להסביר? אני מנסה להסביר... אם הייתי אומר מה אתה מנסה להוכיח, שאני מלחיץ אותו, שאני אומר מה אתה מנסה להסביר. כי להוכיח זה יותר מוקדם, להסביר זה פחות מוקדם. לא, כי זה פשוט מילים. אני שמח, אני רק בשבילה אמרתי שלהסביר... זה פחות מחייב מלהוכיח. להוכיח זה בדיוק. להסביר זה אפשר לטעות. לא יודעים, מה אתה מסביר? להסביר זה יכול להיות יותר חזק מהוכחה. כי הוכחה זה לא... בשפה שלנו, נכון, ולכן זה יותר גרוע. להצטרך להוכיח זה יותר קשה מלהסביר. לא. לא? לא. אני שמח. הלאה. טוב, מה אתה אומר? אני אומר שאם אתה... בעצם יש להוכיח, להסביר ואומר. לא שאלתי אותו בסוף מה אתה אומר, לא שאלתי אותו בסוף מה אתה מסביר ולא מה אתה מוכיח, מה אתה אומר. הוא אומר זה יותר קל. בעיניי להוכיח זה הכי קשה, להסביר זה פחות קשה, ומה אתה אומר זה הכי קל. כאילו מה אתה אומר זה לא חייב כלום, אתה לא צריך להסביר, לא צריך להוכיח, רק תגיד מה אתה אומר. כי להוכיח זה מחור. לא, אני רק מראה דוגמה. אתה יורד ואתה הופך, נגיד מה מוכיח, מה אתה מסביר, מה אתה אומר. כי להוכיח לדעתי זה סוג של מחלוקת. מוכיח זה הגדרה, יותר מוגדר. להסביר זה פחות מוגדר, אומר זה פחות מוגדר. כאילו, מה אתה אומר? אתה כבר להגיד משהו. כן, סבא אתה אומר. תוכיח זה הכי פשוט. אתה אומר, יש, זה שווה להגיד אין. למה? כי אין דבר כזה יש. כאילו, המוח... מה? אם תבין מה זה יש, תבין שאין דבר כזה יש בלי שאתה אומר בתוך היש, אין. ולכן... נכון, נכון, עד כאן אני מסכים איתך. אי אפשר להגיד יש בלי שתגיד, בלי שבתוכו יהיה גם אין. תבדוק את זה, אתה צודק. ולכן, כשאתה אומר יש, זה לא אומר באמת שיש. לא, זה אומר שגם יש וגם אין. נכון, ולכן, מה שאחד לפניו, במרכאות... לפני מי? לפני היש הזה שאתה קורא לו, או האין הזה שאתה קורא לו. הוא לא לפניו, הוא לידו. לידו, לידו. נגיד שלפניו, אבל לפניו, לפניו, הוא... לא, הוא לא האין, הוא לא האין, הוא לא האין ולא היש. מה? הוא לא האין ולא היש. סליחה, יש פה שולחן? מה יש לפניו? לא הבנתי. במהות שלו הכוונה? לא המהות שלו. תסביר עוד פעם. אם אני אומר יש פה שולחן,
הראש שלי, כאילו השכל אומר... ולא אין פה שולחן. לא. אוקיי. השכל אומר, יש פה שולחן, יש... בתוך היש, לא רגע, בתוך היש, כשאני אומר יש שולחן, זה נקלט על סמך חוויה אחרת שאומרת שולחן. עד כאן הבנו, נכון, מסכים לך. עכשיו, מה שמאפשר... רגע, ולמה אתה לא אומר פה יש פיל? כי פה אין פיל. פה אתה אומר יש שולחן על סמך חוויה של אין שולחן. אבל פה אתה לא אומר אין, אבל פה אתה לא אומר יש פיל על סמך זה שאין פיל. אתה אומר, לא, פה באמת אין פיל. פה יש רק חוויה של אין שולחן. לא משנה, בסוף גם החוויה, חוויה, מה זה חוויה? כל פעם שאתה מראה סדרה חדשה... רגע, תסביר, יש שולחן, אין לא מילה חדשה. יש שולחן, כן, נו. יהיה, אפילו בלי שולחן, יש. זה אומר שאתה גם חווה שאין שולחן. אוקיי. נכון. אז... זה לא שאתה גם חווה. יש שווג אין. איך הגעת לזה? איך הגעתי לזה? באמצעות זה שאתה מנסה להבין מה זה יש. מדהים. איך, תסביר לי מה זה יש ותראה לי שיש שווה. מה זה יש? איך מזה ש... איך באמצעות זה שניסית להבין מה זה יש, הגעת לזה שיש זה אין? אתה הגעת לזה שיש הוא גם אין? שהוא עשוי מאין? שהוא... לא, לא, לא. יש ואין הם שני הפכים שבאמצעותם אתה יכול לתפוס אחד את השני. יש, למשל, אני אומר, יש... עד כאן אני מסכים איתך, שני הפכים ושניהם קיימים. אני מסכים איתך ושניהם קיימים, אבל... שניהם קיימים. נכון. במידה כזו או אחרת. נכון. בגלל מה שמאפשר, הרקע שמאפשר ליש ולאין להתקיים, הוא לא אין ולא יש. אני מסכים איתך גם כן. עכשיו תוכיח לי שרק הרקע הזה קיים. אז עכשיו הפכת אין אחר, אמרת לא אין, זה האין המוחלט שאין לו הבדל בין יש לאין. אוקיי, אתה יכול להוכיח שרק הוא קיים? רק הראשון קיים בסופו של דבר. רק הראשון קיים? כן. רק הראשון אין לשולחן. אבל עוד פעם, המילה קיים, כאילו, הפכת את קיים... הבנתי, הבנתי, אתה צודק, בסדר. רק הראשון קיים, והשאר... רק מדמיינים אותם. לא, מה קשור? קיים גם לא קשור. גם הראשון גם לא קיים. סליחה, מה שאתה בעצם אומר שהשולחן הזה שהוא יש, הוא עשוי מ... אין הבדל בין יש לאין. מה שאמרת. כן, בערך. יפה, אבל זה לא מה ששאלתי. אני רוצה להגיע להבנה שרק אין הבדל בין יש לאין. בסדר, זה כבר... זה בדיוק אותו דבר. כשאתה אומר רק אין, יש... רק אין... תקשיב, בתודעה שלך, אתה כרגע חווה הבדל בין שולחן לפיל שיש שולחן, אין פיל, נכון? נכון. יפה. עכשיו, בתודעה שלך אתה יכול לדמיין גם שאין הבדל בין יש להם. איכשהו, אין הבדל בין יש להם. אבל אני רוצה שהתודעה תגיע למצב שרק אין הבדל בין יש להם. שאתה לא תצליח לתפוס הבדל בין... שאתה לא תצליח להסתכל... מבחינתי להגיד יש ולהגיד אין זה צורות, תקשיב, להגיד אין ולהגיד אין זה צורות שאין הבדל בין שניהם. אז זה אותו דבר, אז להוכיח שרק אין הבדל בין שניהם. להוכיח שרק אין הבדל בין יש לאין, זה בעצם זה שאתה מוכיח שיש הבדל, אתה מוכיח שרק אין הבדל. לא, אתה אומר, בזה שאתה מוכיח ש... שיש הבדל, אתה מוכיח שרק אין הבדל. זה סתם אמרת, למה? לא, זה לא סתם. כי ברגע שאתה אומר משהו, נניח אתה אומר, בוא נוכיח שיש. לא צריך להוכיח שיש, יש. לא, נבוא יש. לא, נכון. למה? כי זה בגלל, כי אם אתה מניח שיש, אז כבר כאילו... מה? אז כאילו מה? זו, אבל שאני יכול לחשוב שגם אין, אבל כרגע אני חושב שיש. לא. ברגע שיש, שאתה אומר יש ואין, אתה בסדר מחזור אותו דבר. אז תחזור עד שמישהו ניתן משבר, לא? הדיפולט, אתה אומר. לא הבנתי מה אתה אומר, לא הבנתי מה אתה אומר, תסביר. אז שאלה אותה מהסבר חשוב. איך בן אדם יכול להביא את התודעה שלו לתפיסה שבה הוא לא יוכל לדמיין שום דבר שישנו? הוא צריך להבין. לא יוכל אפילו לא לדמיין, אפילו לא פוטנציאל של משהו שישנו. הוא צריך פשוט מאוד להבין איך התודעה שלו עובדת, זה הכל. נו, ואיך, אבל איך זה יביא אותו לזה? מה זה מבין? שהוא... שיש ואין אותו אחד. לא, הוא פשוט מבין. לא, יש ואין הם אותו אחד במהות שלהם, אבל בצורה שלהם הם לא אותו אחד. אין הבדל בין זה לבין זה.
גם בין זה לבין זה אין הבדל. אבל אתה רואה איפה שולחן? במהות שלהם אין הבדל ביניהם. אז אתה שוב פעם, אתה מקיף ועוד פעם לוקח צורה, אתה מקיף אותה. אף שאתה רוצה, אבל אתה צריך להקיף בשביל זה, נכון? לא. אמרת, אתה מקיף ואז אין הבדל. לא, זה... במקיף אין הבדל. זה כשאתה בתוך היש והאין. אבל אתה לא רק במקיף. אתה תמיד אומר, אוקיי, בוא נעשה הקפה, נראה שאין הבדל, בוא נעשה הקפה, אבל אתה צריך לעשות הקפה, נכון? במקיף. אני עושה את ההפרדה, יש מקום שאין את ההפרדה הזאת, אני פשוט מדבר איתך עכשיו, אני במקום של ההפרדות. גם לא צריך את המקיף. זה כן עצמו שאתה אומר, יש. כן. זה אומר שאין. למה? זה לא אומר שאין, לפי מה התחלת את זה? תקשיב, זה שאתה אומר את הנגול, זה אומר, איך הגעת לזה? מה זה יש? יש פירושו דבר שאפשר להגדיר אותו. מה יצא לנו מזה? כל דבר שיש לו הפך, זה נקרא יש. בסדר, כשאתה אומר יש, ההפך שלו זה... מה ההפך של הכל זה אין? לא, ההפך של הכל זה אין. לא, זה לא ההפך של הכל. ההפך של שולחן זה אין שולחן, זה לא אין מוחלט, זה אין יחסי. ההפך של הכל זה אין מוחלט. ההפך של שניהם זה אין הבדל בין יש להם. לא, האין... יש שולחן. ההפך שלו זה אין שולחן. האין הכללי זה האין שום דבר, והאין היותר עמוק זה כבר אין הבדל בין יש להם. אבל להוכיח שרק אין הבדל בין יש להם, לא גם אין הבדל. לא במהות אין ובחוץ. תראה, כשאתה שם את המשקפיים של המהות, אתה אומר אין הבדל בין יש להם. אתה שם, מזיז את הראש הצידה, יש הבדל בין יש להם. אני אומר איך אפשר לתפוס את המשקפיים האלה שלא יזוזו, שאתה נכנס לאין הבדל בין יש להם ואתה לא מצליח לצאת יותר. אתה פשוט נמצא שם. מה? אבל איך, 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 אבל איך... ואני רוצה להביא אותך למצב שכאילו כמו אומרים, זרוק את המפתחות לים, זהו, אין יותר מפתחות. הלך ליבוד. ברגע שאתה רואה שכל דבר זה, נניח אתה אומר יש. לא. אני במשקפיים אתה רואה שבמהות של הדברים אין הבדל בין יש לאין. במהות של הדברים אין הבדל בין יש לאין. אתה לא רואה שאין הבדל בין השלם, אתה רואה שבמהות אין הבדל בין השלם. לא רק במהות, לא. עצם זה שאתה אומר יש. איפה ראית שאין הבדל בין השלם? תקשיב, יש פה שולחן, אין פה פיל, אני רואה שיש הבדל בין השלם. עכשיו, אתה יכול להגיד לי, תראה, אבל אם תבדוק מה זה יש, אתה תראה בסוף שאין הבדל בין יש פי, בין יש שולחן אין פיל. אבל זה רק, זה אומר שרק אין הבדל ביניהם. למה, למה? כי לא יכול, כי אין משהו שהוא... למה? מתוך האין הבדל בין יש לאין, מתוכו נהיה הבדל בין יש לאין, למה לא? אתה לא מבין איך זה מחוץ לשכל. אבל למה לא? למה לא יכול להיות שמאין הבדל בין יש לאין, בצורה לא הגיונית, נהיה הבדל בין יש לאין? למה לא? לא הבנתי את השאלה, מה זה למה? המהות שאין הבדל בין יש לאין? במהות? במהות אין הבדל בין יש לאין, נכון? בראשון הראשון אין הבדל בין יש לאין, נכון? למה לא יכול להיות שאני טוען, בן אדם טוען, מתוכו ומתוך האין הבדל בין יש לאין, מתוכו נהיה הבדל בין יש לאין. במהות אין הבדל בין יש לאין? למה לא יכול להיות שנהיה מתוך הצורות? לא, אבל במהות... למה לא יכול להיות שיש הבדל בין יש לאין? למה? כי במהות אין הבדל? אז מה? במהות אין ומתוך זה יכול להיות שיש הבדל. זה... אז מה אתה קורא להבדל אם ככה? עוד פעם. הבדל, זה אני מבדיל, אני מבדיל, יש שולחן. אין פיל. לא, כשאתה אומר יש שולחן אתה כבר מבדיל. זה לא שאתה מבדיל... אתה צודק, נכון. יש שולחן, פירושו מבדיל מאין שולחן. אתה צודק. נראה לי שבסכת זה לא יכול להיות, אתה לא יכול להוכיח את זה. אה, מחוץ לסכת. אה, זו התשובה. לא, שום. כדי להוכיח שזה, אז צריך לצאת מחוץ לשכל. לא, מחוץ לשכל אי אפשר להוכיח שום דבר, אין שכל. אין שכל. אתה רוצה לצאת החוצה מהשכל? אתה צריך בשכל להוכיח. אתה צריך בס... לא. אבל זה לא הוכחה. אתה צריך בשכל להוכיח את זה. אם בשכל תצליח להוכיח דבר מפוכו, אז ורק אל תצא מהשכל. שמעת? אם תצליח בשכל עצמו להוכיח דבר מפוכו מוחלט, לא דבר והיפוכו זה לצד זה, רק דבר ורק היפוכו, אז יצאת ממנו. עוד פעם, יצאת ממנו ברגע שאתה מבין שיש ואין, אז יש ואין. אני לא מסכים איתך, אני מבין מה אמרת, אבל לא מסכים איתך. הייתי בשם אותה, יצאת ממנו ברגע שאתה מבין שיש ואין, רגע, ברגע שאתה מבין שיש ואין,
שכאוטי, לא יכול להיות. שיש ואין, הם כמו טוב ורע, כמו מבין לא מבין, כמו מהות צורה, כמו כל דבר אחר, שבאמצעותם אתה מדבר, חווה, באמצעות כל דבר כזה. כמה שאתה אומר, אתה הגעת לדרגת מורה רוחני, אני חייב להגיד לך את זה. אתה הגעת לאחדות בעיקרון. שום אחדות, זה לא קשור, אבל מה זה אחדות? אחדות פירוש, או שאתה מבין שאין הבדל יש להם, שאתה לא מבין. לא נכון, גם אחדות ונפרדות זה אחד. סליחה, בשפה שלנו קוראים לזה אחדות, בשפה שלך אתה הוא פרש, הוא אין, בשפה שלנו אנחנו ונפרדות, בשפה שלנו קוראים לזה אחדות ונפרדות. לא משנה, אתה הגעת להתבוננות ארוכה, שבמו עיניך ראית שאין הבדל בין יש להם, נכון? לא. אז מה ראית? שלא ראית, לא ראית הבדל בין יש להם? לא, גם לא. שאתה לא יכול לראות שום דבר. אתה לא יכול לראות בכלל שיש מהם. אתה לא יכול לראות ש... הבנתי, אתה לא יכול לראות. זה כמו שאתה אומר... אני הבנתי. לא הבנתי. אתה אומר, אבל מה אמרת? תבדוק מה זה יש. לא, לא תבדוק מה זה יש. תבדוק למשל שאתה... אני עוד לא הבנתי, תוכיח לי בשכל הרגיל של 1 ועוד 1 שווה 2, תוכיח לי בלוגיקה שלא יכול להיות פה שולחן. אני אומר לך, בשביל זה אתה צריך להבין מה זה... אז תסביר לי, איך הגעת לזה? אז תסביר לך. שבסוף זה מוכיח שלא יכול להיות פה שולחן? כן, לא. או שלא הגיוני שיהיה פה שולחן? לא יכול להיות פה שולחן. למה לא יכול להיות? ניה מהן, ניה יש. עוד פעם, אז מה זה? יש. אתה מתכוון להגיד, הבנתי. אתה כבר הלכת למקום שאתה אומר, אם הוכחתי לך שאין הבדל בין יש להן, אז כבר אין מה להוכיח אם רק יש או רק כן. כמה שאתה אומר, אתה אומר, אם הוכחתי שאין הבדל, רגע, הבנתי מה אתה אומר. אתה אומר, אם הגענו לזה שאין הבדל בין יש להן, אז כבר אין אפשרות להוכיח, או אין מה להוכיח, או אין טעם להוכיח, אם רק יש, אם רק אין, כן הבדל בין יש להן. נכון? זה בעצם מה שאמרת. אתה אמרת שיש התבוננות שבה אין הבדל בין יש להן, אז מה אתה מוכיח לי אם רק יש, רק אין? אין לו משמעות יותר, על היש להן יכול ליפול. נכון? כן, בערך. אז אני אבל אומר משהו אחר, אז אני אומר משהו אחר. אני לא רוצה... אני לא רוצה שתגיד לי שאין הבדל בין יש להן. זה לא מעניין אותי, זה אצל הרוחנים. אני רוצה שתסביר לי שאין ואך ורק אין. תבין, אתה הלכת לי כבר לעומק של אין הבדל בין יש להן. תוכיח לי שרק... עכשיו, אני אומר לך שאם תוכיח שרק אין, לא תקפוץ לי ישר לאין הבדל בין יש להן. תוכיח לי שרק אין, ואז אתה תבין מה הכוונה אין הבדל בין יש להן. כשאתה תראה שאתה, כאילו, אתה מבין את זה ברמה הלוגית. אתה תראה את זה כאילו בהיכנס אחד בתוך השני. לא יכול להיות שהמהות... לא, אבל לא הבנתי מה... רגע, אני חידדתי לו את העניין, עוד פעם. לא הבנתי מה ההבדל למה שאמרת, למה שהסברת. אתה אמרת, תראה, אני ביקשתי להוכיח שרק אין שולחן. ואתה הוכחת לי שאין הבדל בין יש להם. זה מה שאמרת, וכשאין הבדל בין יש להם, אז אי אפשר להוכיח שרק אין. כשאתה אומר רק אין שולחן, אני אומר לך שברגע שאתה אומר יש שולחן, אתה מתכוון לאין שולחן גם. אני מסכים לך, גם. לא גם, רק אפילו. זה לא, בכל מילה שאתה אומר, אתה מתכוון לגם רק ההפך שלו. ולכן זה לא משנה, זה כאילו אתה לא יכול... במהות, לא, במהות אין הבדל בין יש להם, אני מתכוון לא נכון. כשאני אומר יש שולחן, אני מתכוון ליש ולא אין. ואני מתכוון גם לזה שאין הבדל בין יש להם. אבל אני לא מתכוון לרק אין. עוד פעם, כשאני אומר יש, הכוונה היא ולא אין, אבל ביש כלול גם אין הבדל בין יש להם. אבל לא כלול רק אין. אתה מבין את ההבדל? לא, טוב. כשאני אומר יש שולחן. כן. תראה, אני, תראה, אתה בסוף תגיד כן, אבל אם אין הבדל, אז זה אין. אז אם אין, אז יש זה אין. הבנתי אותך. לא. אתה אומר, אם אין הבדל בין יש להן, אז כל מקום שאני כותב יש, אני יכול לשים אין. אז לכן, אם אתה אומר שזה עשוי, אם אין הבדל בין יש להן, אז זה אין לך את זה. לא. היש והאין הם עדיין בתוך... אני מצפה למשהו אחר. אני מצפה למשהו אחר. אני מצפה למשהו אחר. שבתוך ההבדל בין יש להן, בתוכו תוכיח שלא יכול להיות יש. לא מתוך המקום של אין הבדל בין יש להן. אני מצפה שבתוך ה... יש הבדל בין יש להם, בתוכו תוכיח שלא יכול להיות יש. לא שתגיד לי שאין הבדל, שתוכיח שלא יכול להיות יש. באמת הבדל, לא מה אין הבדל. לא, יש הבדל ורק אין.
אז מה ההבדל בין זה שאני אומר שיש פה שולחן, שבזה אתה מתכוון רק... יש שולחן ואין הבדל בין יש לאין. יש, לא, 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 אין שולחן, מה אין הבדל? יש, תראה, יש שולחן, אבל אין הבדל בין יש לאין. לא, אתה התבלבלת. אין שולחן ואין שום דבר. לא, אין הבדל. לא, לא, אין. זה שונה. תראה, קוונטים אומרים את זה. פחות. מה הם אומרים? רגע, אתה הבנת את הדבר? יש בן אדם שאומר, תראה, יש שולחן ואין הבדל בין יש לאין. ואני אומר לו, לא, אני רוצה שתוכיח לי... אני אומר לו, אני רוצה שתוכיח לי שרק אין. לא שאין הבדל בין יש לאין. תוכיח לי שאין, לא היה, לא הווה ולא יהיה שולחן. ולא שאין הבדל בין יש לאין. יש הבדל ורק אין. אז עוד פעם, אני אומר... וזה ימחק את ההבדל. ברגע שאתה אומר יש שולחן, או יש למשל, או אין, לא משנה. כל דבר שאתה אומר... אתה אומר שמצד המהות של היש והאין, אז אפשר להוכיח שרק אין. מצד המהות של היש והאין, אין הבדל בין יש לאין. מצד המהות של היש והאין, אין הבדל בין יש לאין. ולכן אפשר להוכיח שרק אין. אבל יש מהות. אבל אתה מוכיח את זה דרך המהות. אני רוצה שתוכיח לי שרק אין. אתה אומר לי, אתה רואה יש, מהות, אין הבדל בין יש לאין. צא החוצה, רק אין. מהצד שאין הבדל בין יש, מה? כשאתה אומר אין, כאילו, מה ההבדל בין זה לבין יש? אתה לא דבר את זה? אז למה אתה שואל? אתה אומר, אז זאת אומרת שאתה חושב שיש הבדל בין יש לאין. כן, אבל ברמה שאתה מתכוון, רק אין. נכון, אז? אז אתה יכול להגיע לזה, זאת אומרת, גם ברגע שאתה אומר יש, זה כבר אומר את זה. מה? כשאתה אומר יש פה שולחן. כן. נו, מה? לא, זה לא אומר שאין, זה אומר שאני יכול לדמיין שאין, זה לא אומר שאין. לא, לא לדמיין, אתה מדמיין שיש פה שולחן, תקרא לזה איך שאתה רוצה. הקונטקסט של זה ש... אני רוצה להביא את הבן אדם במצב שהוא לא יכול לדמיין שיש שולחן. איך הוא יכול להגיע למצב שהוא לא יכול לדמיין שיש שולחן? איך עושים את זה? מושכים לו את זה מהזכרות, אבל לא... לא, אז מושכים לו את המשמעות של השולחן. אני רוצה שהוא לא יכול לדמיין שום דבר, בסדר? שהוא לא יכול לדמיין שהוא קיים, בסדר? שהוא לא מצליח לראות, שהוא לא מצליח להרגיש שהוא קיים. אז בשביל זה... הורגים אותו? אז אתה אומר, זאת הדרך המהירה ליעלה. בחינם, קפוץ מהגד. אתה אומר שיש רק משהו, זאת אומרת שאין נקודה להשוואה בכלל. אני... אין למה להשוות, יש רק את הדבר בפני עצמו. אני מדבר על העצמה של חוויית... אני מדבר על העצמה של חוויית האין. אבל אתה אומר... אני לא אומר על המקום שאינו מפריד בין יש לאין, אני אומר על להעצים את החוויה של האין. שהיא תמלא אותך האין. אז זה לא רק אין. בסדר, אבל זה אתה עושה את זה שאתה עושה קיים, לא קיים או מפריד או... ההשוואה הרי יכולה לזה... איך בן אדם שאומר, אני עכשיו רוצה לחוות רק אין. הוא אומר לך, תקשיב, הבנתי שאין הבדל בין יש לאין. הוא לא, אבל בזה הבנתי שאין הבדל בין יש לאין. אוקיי, אין הבדל בין יש לאין, אני לא יודע כלום, ועכשיו בתוך הלא יודע כלום, בא לי להיות ברק אין. תתבונן. איך עושים? תתבונן, תפה את הרבה פנימה. מה זה בא לי להיות ברק? אתה כבר שם, מה זה בא לי להיות רק באין? אני כבר שם. לא, אני רוצה להרגיש שאני שם. אתה רוצה להרגיש את השם? אז תרגיש, תנסה לראות מה זה פה. תנסה לראות מה זה פה, זה כמובן של הראשון, שלא יכול להיות שם. אבל אז אני רואה שאני גם שם. לא, אתה רק שם. או גם שם, זה לא משהו. לא, לא, גם. יש הבדל, אני רוצה רק. מה זה את רוצה רק? אבל את כבר שם, מה זה רק? טוב, בואו נמשיך.